תיקון היסוד הוא נקרא תיקון ההתאפקות. זה הכוחות להתאפק. לכן אנחנו רואים בפשטות, אדם יש לו איזה תאווה בתאוות העולם הזה, והוא עוצר את עצמו, כמו יוסף. אדרבה, למה נקרא יוסף הצדיק? כי היה לו ניסיון. אם לא היה לו ניסיון, אז הוא אומר, הוא לא היה נקרא יוסף הצדיק. אז הוא מלך, הוא לא צדיק. צדיק זה מי שיש לו ניסיונות והוא עומד כנגדם. אז מתעורר אצל האדם הרצון למציאות לא טובה, וזה שהוא נלחם כנגד זה, זה המלחמה הזאת, זה נקרא מלחמת התיקון של היסוד. כפי תיקון היסוד, אז האדם שולט. אבל שמתעורר רצונות לדברים גשמיים, זה רק ההתחלה. אחר כך מתחילים להתעורר רצונות לדברים יותר רוחניים, כגון כבוד וגאווה ולהרגיש את עצמי ואת החשיבות שלי. אז גם על זה צריך התאפקות. ההתאפקות על זה, זה כבר נקרא תיקון היסוד במקום יותר רוחני. כי יש בכל מדרגה יש יסוד. בכל ספירה, בכל עולם יש יסוד. אז כשאדם מתחיל לעבוד על הנקודה הזאת, שהלב לא ירדוף, אפילו בינו לבין עצמו. הוא חושב כמה, כל אדם יש לו מחשבות של כבוד וגאווה, אז הוא נלחם בזה. אז זה נקרא תיקון היסוד יותר ברוחניות במדרגת הלב. זה נקרא יסוד הרוח. כי היסוד הגשמי זה תיקון יסוד במדרגת הנפש. אחר כך עולים למדרגת הרוח. ואחר כך יש תיקון היסוד במדרגת הנשמה. מה זה תיקון היסוד במדרגת הנשמה? שהאדם, וזה כבר עבודה של צדיקים, שהאדם שולט על המחשבות שלו. הוא הבעל הבית של המחשבות שלו. הם לא מוליכות אותו המחשבות. הוא מוליך את המחשבות. אחר כך יש עוד יותר גבוה, זה לא רק שהוא שולט על המחשבות, זה העבודה של המעכב והמיישב. זה שאדם כבר חושב רק מחשבות טובות, אבל הוא כבר יודע איך לחשוב אותם, הכוונה באיזה מידה. למשל, דוגמה, הוא מתחיל להתבונן באיזשהו משהו רוחני, איזה אפילו זה יכול להיות בלימוד או באיזשהו דבר, והוא יודע מתי לעצור את עצמו. כי הרבנו אומר שהמוחין רוטפים אחרי האור. כשאדם מתחיל לקבל התבוננות באיזשהו דבר רוחני, אז יש תאווה. למה יש תאווה? התאווה זה הריצה של החוכמה אל הכתר. נכון, זה המלאך הקדוש, נכון, בדיוק, זה המלאך הקדוש, נכון. היצר הרע של הצדיקים זה מלאך קדוש, בדיוק, זה הנקודה. למה הוא דוחף אותם? להשיג עוד אור, להשיג עוד הלקות. אבל פה צריך גם התאפקות בדבר הזה, את ההתאפקות הזאת. וזה סוד תיקון הכתר, זה נקרא סוד תיקון הכתר, מה? נבראנו לתענוג רוחני אבל. כן, אתה צודק, לעתיד לבוא, אז תתענג על השם. אבל עכשיו זה צריך לבוא בדרך של עבודה. אנחנו בעצם בונים את התענוג שיהיה לעתיד לבוא. אז יש תענוג, אבל אנחנו צריכים להתאפק בו. וזה בדיוק מה שנדב ואביהו היה להם כלים. בדיוק על הנקודה הזאת לנדב ואביהו היה כלים. אתם מכירים את אור החיים הקדוש בפרשת החרמות? כדאי לראות את זה. זה ממש פלא מה שאור החיים הקדוש כותב על נדב ואביהו, בקרובתם לפני השם. הוא אומר שם, שיתעורר בהם כזה השתוקקות לנועם ולתענוג של השכינה, הם לא יכלו לעצור את עצמם. הם למעשה מתו מיטת נשיקה. הוא אומר שם, זה הייתה מיטת נשיקה. אומר, אבל מה ההבדל בין כל הצדיקים שמתו מיטת נשיקה לבינם? אז אומר אור החיים הקדוש, שכל הצדיקים מתו שהנשיקה התקרבה אליהם. הקדוש ברוך הוא ירד אל הצדיקים ולקח את נשמתם. הוא אומר, והם התקרבו אל הנשיקה. ככה הלשון שלו. הוא אומר, הם ידעו, מרוב הכיסופים שהם הרגישו לשם, הם לא יכלו לעצור את עצמם. הם הלכו הלאה. זה אמרתי ולא אמרתי. לא, היה חסר, לפי מעלתם, המעכב והמיישב. זה. אחר כך הוא מביא שם איזה לשון שזה צריך לשבת על זה. אתם מכירים את זה? המשכיל והמושכל והעסקל. כן, כן, צריך לשבת על זה. מה, זה אחד הדיבורים הכי קשים של אור החיים הקדוש. הוא מאוד מעריך. במעלתם ובגודל הקדושה שלהם. הוא כותב שהם היו הרבה יותר גבוהים מלזר ומתמר. אבל דווקא כל הגאולה דווקא באה על ידי ההמתן. על ידי הבחינה הזאת של ההמתן. ויש מסופה, כמדומני, אני לא זוכר אם זה היה פעם, זה מובא בחיי מוהר"ן ובימי מוהר"ן, שפעם רבי נתן היה אצל רבנו בשבת, ובליל שבת רבנו אמר אז תורה, ואז הוא קיבל, אז אני לא זוכר אם זה היה התורה של אלמא דאמצעיתא, התורה הזאת,
ורבי נתן הרגיש פתאום כזה התעוררות בלב, ואז הוא הבין, אז פתאום העיר לו מאוד עם מי הוא נמצא בעצם. אז מה הוא רצה לעשות? הוא רצה לצאת החוצה בליל שבת ולהתחיל לצעוק ברחובות, תתעוררו, הגאולה פה, המשיח פה. ואז רבנו ראה את זה, אז מה הוא עשה רבנו? הוא שם לו את היד על הכתפיים, על הכתף שלו, ואמר לו, לא ככה דרך. מה זה היד הזאת? המעכב והמיישב. ברגע שרבי נתן קיבל את העיכוב הזה, את הצמצום הזה של רבנו, אז הוא זכה להעיר לעולם ליקוטי הלכות, ליקוטי תפילות, את כל מה שהוא מעיר לעולם, זה מהמעכב והמיישב. אבל הצדיק עוזר לנו לעשות את הבירור הזה.